שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לתקן מקרר מרעיש שכנראה שהבעיה היחידה שלו זה הרעש ולא איזשהו משהו פנימי, אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו נראה אותו. זה המקרר, מקרר רגיל של המקור, הוא כרגע לא פועל כי אנחנו הוצאנו אותו מהחשמל, כי ברגע שהוא פועל והמדחס דוחס אז הוא משמיע רעש. כדי להדגים את הרעש, אני אחבר את המקרר לחשמל כדי שתשמעו את הרעש. זה הרעש שהמקרר עושה. אנחנו לא יודעים למה המקרר עושה את הרעש הזה. ומה שאנחנו נעשה, אנחנו ננסה להבין ממה נובע הרעש. אני אנתק את המקרר ואנחנו נמשיך. אוקיי, בתור התחלה נסובב את המקרר בצורה כזאת, אנחנו קצת הוצאנו אותו החוצה מהגומחה שלו, אבל אנחנו נסובב אותו החוצה עם האחוריים של המקרר לכיוון שלנו כדי שנוכל באמת לראות מה הבעיה שם. ואחרי שסובבנו אותו, נחבר אותו עוד פעם כדי שנוכל באמת לראות מאיפה נובעת הבעיה. אוקיי, אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שהבעיה במקרר היא לא איזשהו משהו פנימי, אלא משהו חיצוני. הרעש הזה הוא רעש שהמקור שלו בדרך כלל נובע מרעידות שהמנוע יוצר בזמן פעולת הדחיסה, בגלל שהוא לא מחוזק טוב למקור. אז אנחנו ננסה לראות אם המנוע יושב במקור. יש פה אומים, ברגים, שמחזיקים את המנוע לתושבת של המקרר ועושה רושם שהם מהודקים. מה שכן, אנחנו רואים שיש פה איזשהו מגש שלכאן נופלים המים, והמגש הזה יכול להיות שהוא זה שמרעיש. בואו ננסה לראות. אם אני מחזיק אותו עם היד, הוא מפסיק להרעיש. זאת אומרת שיש איזשהו בורג שלא מחוזק טוב שמחזק את המגש הזה מאלומיניום למדחס, וכנראה שבגלל שהוא לא מחוזק טוב הוא יוצר את הרעש. אוקיי? יש פה באמת איזשהו, אם אנחנו מסתכלים פה אנחנו רואים שיש פה בורג, אנחנו ננסה לחזק אותו ולראות אם זה פותר את הבעיה. כדי שיהיה לנו קצת יותר קל, אני בכל זאת אנתק את המקרר עוד פעם. אוקיי, אנחנו לוקחים מפתח שוודי ואנחנו רואים שיש פה, יש פה בורג, והבורג הזה הוא באמת, הוא פתוח לגמרי. אנחנו רואים שזה רוקד וזה בעצם מה שעושה את הרעש. מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט נחזק את הבורג הזה בעדינות. ניתן לו עוד איזה חיזוק או שניים עם מפתח שוודי. זהו, הידקנו את הבורג הזה. לא צריך להדק אותו חזק מדי, אנחנו רואים שאם אנחנו משחקים עם המגש הוא לא זז והוא לא מרעיש יותר. וכדי לוודא שבאמת פתרנו את הבעיה, אז אנחנו נחבר שוב את המקרר, ואם זה בסדר אז כבר נחזיר אותו למקום והכל. חיברנו חזרה את המקרר לחשמל, שומעים? שקט, אוקיי? אין שום רעש, אין שום טרטורים, אין שום דבר. פשוט החיזוק של הבורג מנע את כל הרעש שהיה, ורק כדי לוודא, אם אני שם פה את היד על המנוע, אני באמת רואה שהוא רואה טיפה והוא עובד. הבורג חוזק והמגש יושב טוב במקום ולכן אין רעש. אני אלדד מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר בקלות, עם קצת שכל פשוט והיגיון ישר, איך אפשר לסדר מקרר מרעיש בלי לקרוא לטכנאי, בלי לשלם מאות שקלים. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה מאמרים, פרסומים, סרטונים, עצות, וגם רשימה של בעלי מקצוע שאתם יכולים להיעזר בהם במקרה ואתם לא רוצים לעשות את זה לבד. אז להתראות באתר.